שלום לכולם, ברוכים הבאים להרצאה על הצפנה, כאילו ביטלוקר, זה דומה לביטלוקר, של סוורם זאת אומרת, אנחנו רוצים להצפין את המידע ששוכב ב-Rדיסק של הסוורם על ידי הכלים של הסוורם עצמו, על ידי הכלים של הקלאסטר, על ידי הכלים של הדוקר. למה צריך לעשות את זה? כי יש לנו מידע סודי בתוך ה-DataBase של מנג'רים, שנקרא ראפט, יש לנו מידע סודי, לדוגמה יש שם את כל הדוקר סיקרטס, את כל הסיסמאות הסודיות שלנו נמצאות בתוך הדאטאבייס הזה, ואני מאפשר גישה לסיסמה סודית רק לקונטיינר שמותר לו לראות אותם, והוא רואה אותם בצורת קובץ רגיל בארדיסק, אבל חוץ מקונטיינר הזה שמותר לו לראות את הכל, המידע הגולמי נמצא בתוך הדאטאבייס. והדאטה בייס, אז אפשר לגנוב אותו, אפשר לגנוב לי את הארדיסק, אני רוצה שהוא ישכב אצלי מוצפן. זאת אומרת, כל הדוקר סיקריטס שנמצאים בתוך הראפט, אני רוצה שיהיו מוצפנים, ואני רוצה גם מפתחות של TLS, פאבליק ופרייבט key, יותר נכון, הפרייבט key גם יהיה מוצפן, זה private key בשביל תקשורת בין הנודים, נכון? זאת אומרת, נודים ביניהם מתקשרים. ומצפינים את הכל אז הם צריכים את ה-Private Key, אז גם את ה tls Keys, את המפתחות של SSL צריך להצפין, את ה-Private Key, וגם את ה-Docker-Secret צריך להצפין, שהוא נמצא בתוך ה אז בשביל כל זה יש לנו מפתחות הצפנה שצריכים להיכנס לזיכרון של Node. הם, הם נכנסים לזיכרון של ה-Node, של הרם ופותחים איתם את ההצפנה. הקטע שאני לא רוצה שהם ישכבו בארד דיסק בצורה לא מוצפנת, שאם מישהו יגנוב לי את הדיסק, אז הוא לא יוכל להוציא את המידע הסופר סודי שלי, את כל הסיסמאות שלי ואת כל הפרייבט קיס שלי. אז מה שקורה שאני רוצה לנעול, איך עושים את זה, איך מצפינים, עכשיו שימו לב, ההצפנה הזאת עובדת אחרי הריסטארט של Manager. זאת אומרת מנג'ר עושה ריסטארט הוא צריך מפתח לפתוח את ההצפנה. כמו שהיה לנו עם ה-Private Key כשרצינו לחתום על אימג' הוא ביקש ממני סיסמה ל-private Key כדי לפתוח את ההצפנה של private Key ולחתום על אימג'. הרעיון זה שאני מפחד שיגנבו לי את ה disk ויוצאו משם את הקבצים. ואז אנחנו רוצים שהמידע בתוך ה-Rדיסק ישכב מוצפן. אני יכול לעשות בזמן ה-Nit, בזמן ההקמה של הקלאסטר, לעשות לו Unlock outto זה אומר נעילה אוטומטית אחרי הריסטארט, ואז הוא יכתוב לי, חוץ מהטוקן של הג'וינט, כמו שהוא כתב לנו בזמן היצירה של הקלאסטר, הוא ייתן לי גם מפתח לפתוח הצפנה אחרי הריסטארט. תכף אנחנו נראה את זה עובד, מי שלא איתי תכף יבין. לדוגמה, אתם רואים הם עושים ריסטארט, ואחרי הריסטארט, סרוויס LS לא נותן כלום. אתם רואים? אתם רואים, עושים docker service restart ואחרי ה-resstart, service ls לא נותן כלום, כי הסוורם swarm is encrypted. עד שאתה לא תכניס לו את הסיסמה, איך מכניסים לו סיסמה עם פקודה docker swarm unlock. עכשיו, אם יש לנו כבר קלאסטר עובד, אז אנחנו יכולים לעשות docker swarm update ולהפעיל את האופציה של unlock. בואו נעשה את זה. ונקבל את המפתח ההצפנה שלנו, בואו נעשה את זה ביחד. אז יש לנו פה docker swarm מינוס מינוס help. אנחנו רואים שיש לנו פקודה unlock לפתוח נעילה, unlock key זה לראות את המפתח ולהחליף אותו, ואנחנו עושים update של האופציה unlock true. אחרי שעשיתי את זה, הוא נותן לי את המפתח, ובואו נעשה ריסטארט לשרת שלוש, נעשה לו, שימו לב, כרגע הוא יכול להראות לי את הנודים, אני עושה ריבוט, נותן לו לעשות ריסטארט, הנה הוא חזר, נעשה docker נוד אלס, אנחנו לא יכולים לראות מידע מתוך ה-swarm, כי swarm is encrypted, אבל לדוגמה Docker PS, כן עובד כי זה לא קשור ל-cluster, רק המידע של הקלאסטר מוצפן ואתה יכול לפתוח אותו עם פקודה docker swarm unlock. אז בואו נראה את כל הפקודות של docker swarm. נעשה Ctrl L, docker. swarm, מינוס מינוס help, אז עוד פעם, Unlock זה לפתוח את הנעילה, Unlock Key זה להחליף מפתח. בואו נפתח, נפתח נעילה, Unlock, Enter, הוא שואל אותי איפה המפתח, את המפתח שומרים במקום סודי. בואו נעשה פה ככה, copy, נלך לזה, נעשה פה paste. הופה, פתחנו את הנעילה, אחרת הייתה הודעת שגיאה ואז docker node ls עובד ואני מזכיר לכם שלפני כן בהתחלה docker node ls לא עבד יופי, דבר אחרון שאני אראה לכם זה איך להחליף מפתח נניח אנחנו רוצים להחליף מפתח docker swarm מינוס מינוס help אנחנו רואים פה unlock ראינו, פותח נעילה unlock key אז אנחנו עושים unlock מקף-קי, מינוס מינוס help, אז יש לנו אופציה שנקראת rotate. rotate, אז בואו נראה. אז אם אנחנו נעשה unlock key סתם, בלי options, הוא יכתוב לי את המפתח הסודי הזה שכרגע ראינו אותו. אם אני אעשה מינוס מינוס rotate, הוא יחליף לי את המפתח למפתח חדש. אתם רואים, היה מפתח כזה, נהיה מפתח כזה. אתם רואים, היה כזה. נהיה כזה, זה המפתח החדש שאני צריך לעשות לו copy-paste הצידה. בואו נעשה לזה copy-paste הצידה שלא ילך לנו לאיבוד. זה העתקתי לי הצידה וזה גם את זה גם אני מעתיק הצידה למקרה שהמפתח הישן החדש עוד לא תפס. ריבוט, בוא נעשה ריבוט, נראה מה יקרה עכשיו. והנה הוא עלה, נעשה docker.ps עובד. אתם רואים, לפני שבע שניות הוא התחיל, אבל docker.nod.l.s לא יעבוד עד שלא נפתח אותו עם docker.swarm unlock. עכשיו הוא שואל אותי מה המפתח ההצפנה, אני לוקח את המפתח השני. או, oh, פתח, no the ls. עכשיו לוקח לו זמן, הוא מסתנכן ורואה שהכל תקין. עכשיו שימו לב, כשאני אבוא לכאן ואני אעשה docker swarm unlock key, רק תראה לי את המפתח. הוא יראה כבר את המפתח החדש, אתם רואים? הוא יראה את המפתח החדש. כמובן שאת המפתח צריך לשמור בצורה סודית. Mm. וזה מה שרציתי להראות לכם בסרט. אה, ויש עוד משהו קטן. אתם רואים, יש לנו פה הודעה של New Update Are Available. New Update Are Available ל-323. יש עדכון לגרסת של UCP. בואו נעדכן אותו. נלך לאדמין סטינגס, אני רק רוצה לוודא שאין לי פה בעיה עם החתימות הדיגיטליות, כן, אין לי פה תביא, שלא יעשה לי בעיות בזמן העדכון. נלך לכתבה שנקראת upgrade, Admin-Install-Upgrade, ויש לנו פה המון המון הסברים. ואנחנו נעשה automated in-place cluster upgrade. עדכון cool, במקום, פשוט מריצים את הפקודה הזאת, מה היא עושה? היא מריצה Container run אינטראקטיבית, ממפה את הווליום של הדוקר כדי שהקונטיינר יוכל לנהל את כל הדוקר, ומריצה את האימייג' הזה. בסוף מורץ האימייג' הזה, שנקרא docker UCP הרגיל. עם פקודת עזר של האפגרייט זה כבר פרמטר בתוך האימג', זאת אומרת בתוך האימג' זה קובץ אקזה כביכול, וזה הפרמטר של האקזה. עוד פעם, זה האימג', בתוך האימג' תוכנת אפגרייט כביכול אקסי או סקריפט, ומעבירים לה פרמטר אינטראקטיב, ואז הוא שאל אותי כל השאלות אינטראקטיבית, וישדרג לי את הגרסה, לדוגמה ל 321 323 לאיזה גרסה שאני רוצה, זאת דוגמה. עוד שנייה נעשה את זה. מה עוד אפשר לעשות? אפשר לעשות, חוץ מאינטראקטיב, להוסיף עוד Manual Worker Update. Manual Worker Update אומר, תעדכן את כל המנג'רים, אבל לא וורקרים. ווורקרים אני אעדכן ידנית, אחד אחד על ידי זה שאני אעשה Label RM, אני אוריד Labלים שאומרים לא לעשות upgrade